הצטרף אליי עורך הדין דור חזקיה, ואנחנו נדבר איתו על בעיות שיכולות להופיע כשאחד מבני הזוג איננו, והוא מנסה אחרי מותו לשלוט בבן הזוג החי. נשמע לי כמעט אבסורד. בואו תנסה להסביר איך עושים את זה. אז מדובר בסיפור ישראלי שהוא די חריג. בדרך כלל הסיפורים החריגים מלמדים אותנו על הכלל. כן. ובחוק הישראלי יש שאלה של האפשרות של מי שמת לשלוט במי שחי. עושים את זה באמצעות השארת תנאים בצוואה. במקרה הישראלי הזה, שהוא ככה קוראים לו סיפור מהסרטים, יש תנאי שאומר שאם לאישה יהיה בן זוג לאחר מותו של בעלה, אז הרכוש שהוא משאיר לה כבר לא יהיה שלה. והשאלה הזאת מגיעה לפתחו של בית המשפט, ששואל האם... בואי חצוף האיש. זאת אומרת, הוא רוצה שהיא תהיה לנצח שלו, כמו המצרים הקדמונים, לקבור אותה יחד איתו. אני לא מבין את הרעיון. הוא כותב בצבא שאם יהיה לזוג אחר, אז הרכוש של המקרקעין עובר לילדים, ובעצם לא אליה. מה שאומרת האישה זה שמה שהוא התכוון, זה שאם יהיה לה בן זוג, זאת אומרת שהוא יוכל לדאוג לה בהמשך, ולכן הוא אמר את זה. הלכו הילדים מאישה אחרת, מאמא אחרת, לבית המשפט, להגיד לבית המשפט שהם מצטערים, אבל יש בן זוג, ולפי הצוואה, הרכוש אמור להילקח מהאם, ובית המשפט סוקר באמת את כל ההלכות בישראל, האם יכול להיות כזה דבר, והוא מגיע לבדיקת המונח בן זוג, לשאול האם מה שהתכוון הבעל בצבא, שהוא כותב בן זוג, האם הוא התכוון למצב הזה שעומד בפניו. ומסקנתו? מסקנתו במקרה הספציפי שלא לזה הבעל התכוון, משום שכנראה שהוא אומר שהבעל התכוון לבן זוג, זאת אומרת חיים במשק בית משותף, ולא בן זוג... בן זוג קבוע, אהוב ויחיד. זאת אומרת, שם הוא מתחיל לקנא, פלירטים לא מעניינים אותו. תשמע, בוא, אי אפשר, זה פשוט די מאוס הרעיון הזה, אז בואו נרגע. עם קטע מסרט שהבאתי לך פה, שנקרא נ"ב, אני אוהב אותך, שבו יש גם שליטה אחרי המוות, אבל עם כמה אהבה, עם כמה פרגון. בוא תראה את הפרומו של הסרט הזה. I think it would be all right if I never leave my apartment till I'm old. What is this? Hey, baby. Surprise. I have a plan. I've written you letters. Letters that will be coming to you all sorts of ways. Now, you must do what I say, okay? From the producer of The Devil Wears Prada. You're still here, aren't you? I still feel you around. I'm right here, baby. He gave her the gift I hereby free you. Jerry planned a trip to Ireland. of a life without him. Make sure my baby has a good time. I want you to take her fishing. You need to get a little crazy, so just go out. כן, ככה צריך. ככה אתה צריך, זה יפה. עד כמה אתה יכול לשלוט באנשים שנותרים חיים אחרי מותך? עד כמה? השופט קיסטר כינה את זה בשם שלטון הרפאים, והוא אומר שבעצם אפשר גם יורש אחר יורש, אפשר לקבוע עד דרגה שנייה, זאת אומרת גם ליורש הראשון וגם ליורש השני, תלוי בהוראות הצוואה. בעיקרון אדם יכול להוריש למי שהוא רוצה, כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים. כשמגיעה השאלה לפתחו של בית המשפט, הוא שואל מה התכוון המצווה, ולפי זה הוא פוסק וקובע. אתה יודע, זה מבלבל נורא, כי אנחנו הרי יודעים שהירושה בין בני זוג אמורה להתחלק שווה בכל מקרה. זה לפי חוק הירושה, זה גם לא כל כך מדויק, זה חצי לאישה וחצי לילדים. אבל אם יש צוואה, היא מייתרת את כל חוק הירושה, היא באה במקומו. כל עוד אדם לא כתב את הצוואה, הולכים לחוק הירושה. וברגע שאדם כתב... בתנאי שיש לו רכוש שאין לו קשר לנישואים, שהוא טרום הנישואים. אדם יכול להוריש רק מה שיש לו. הוא לא יכול להוריש משהו של מישהו אחר. אבל את מה שלו, הוא יכול להוריש או לפי חוק הירושה, שאז זה מתחלק כמו שאמרת, או בצוואה הוא יכול להוריש כחפצו, בכל דרך. למה? אם אתה איננו כבר, תן לה. זהו. אנחנו בסוף. תודה רבה לך, דור חזקיה. תודה זהו, רבה. אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שהייתם איתי. להתראות. שלום ושוב שלום. רגע.